אהלן, אז אני עידן. חשבתי הרבה אם לעשות את הסרטון הזה, כי מי אני בעצם, אם לא זאת עם הרכב הכי יפה. אבל לפעמים צריך לתת לזהות אחת להתפרק, כדי לתת מקום לזהות אחרת להיבנות. נכון חתיכי? אז בסרטון הזה אני רוצה ללמד אתכם את כל הסודות שאספתי לאורך הדרך. לאיך לעשות את זה נכון. למען הסר ספק, הסרטון הזה לא ממומן בידי אף גורם חוץ מאמא שלי. בעצם כל ההמלצות האלה הם נטו דברים שלמדתי מהחיים על גלגלים, בידע שאני רוצה להעביר לכם. Mountain shadows stretching long and thin on these paths where sorrow's tale begins. בכל הנוגע לחומר איתום, אנחנו צריכים חומר ששומר על גמישות, כדי שהוא לא ייסדק מהנסיעה ומהתזוזות. אם מדובר במשטח ישר, נשתמש בסיקה נקניק, שהוא בעצם מתייבש כמו מסטיק, יודע לשמור על גמישות לאורך זמן. אם מדובר במשטח לא ישר, נשתמש בנייר זפת מצופה אלומיניום. זה בעצם איזושהי יריית נייר, ומשתמשים בזה כדי לאטום ספינות. בכל הנוגע לחומרי ניקוי, אקונומיקה היא לא חברה שלכם. כל הרכב בעצם עשוי מפלסטיק ועץ, והיא מעכלת את שניהם. מה אנחנו עושים? חומץ. ואל תדאגו, הריח לא יישאר איתכם. בכל הנוגע להברקת מתכות, אם אתם פסיכים כמוני, אתם רוצים לראות את עצמכם דרך המתכת. אני חקרתי בזמנו את כל האינטרנט, והוצאתי מלא כסף על מוצרים שלא עובדים עד שהגעתי למוצר הזה. סימיכרום פוליש. היום אני מזמינה אותו בסיטונאות. זה בעצם המוצר היחיד שנתן לי את הגימור שחיפשתי. עכשיו, אחרי שסיימנו עם הבירוקרטיה, בואו נעבור למה שמעניין באמת. טיפוח הרכב. אז בכל הנוגע לשטיפת הרכב, אנחנו צריכים סבון שמיועד לרכב. למה לא סבון כלים, אתם שואלים? שאלה מצוינת. סבון כלים יש לו תכונה שהיא מייבשת שומנים. הצבע של האוטו בעצם זקוק לשומנים האלה כדי להתמודד מול השמש הישראלית. בעצם כל סבון לרכב יספיק, העיקר כזה שפשוט לא ייבש אותו מעל החוט שלו. ואנחנו בעצם מספיגים את הסמרטוט, לא יוצרים שום לחץ, רק מצמידים אותו ומושכים אותו. ככה אנחנו בעצם רוצים להוריד את האבק בצורה כזאת שלא תשרוט את הרכב בשום צורה. אם כבר בשומניות עסקינן, אנחנו לא רק לא רוצים להוריד את השומניות, אנחנו רוצים להוסיף לצבע השומניות. לכן אנחנו רוצים למרוח וקס. יש שני סוגים, יש וקס קשיח ויש וקס נוזלי. אישית לא קיבלתי את הרושם שיש איזשהו הבדל מהותי ביניהם, אני רק יודעת שהנוזלי יותר קל לי למרוח ולכן זה פשוט קורה יותר פעמים. כדאי פחות או יותר למרוח כל חודש. הטיפ היחיד שיש לי לתת לכם זה פשוט לעשות את זה לא בשמש ישירה. בשמש ישירה הוא פשוט מתקלף ולא ממש מתיישב על הצבע כמו שהוא אמור. דגש נוסף שכדאי לקחת בחשבון זה שכדאי לעשות את זה בחלקים קטנים. אנחנו רוצים עכשיו להוסיף לחוט פלסטיקה לגלגלים ולגומיות. אימת הפלסטיק אצלנו הוא התייבשות מהשמש. ולכן המשחק איתו הוא או נעילת לחוט, או יותר טוב, החדרת לחוט. יש שני דרכים לעשות את זה. אפשר לקחת מוצרים על בסיס סיליקון. אני גיליתי שהסיליקון הזה ממש מחזיק הרבה יותר זמן מאשר מוצרי סיליקון אחרים, אבל בתכלס במה שאני משתמשת זה מוצר של נאסיול, שנקרא Detailer Shine. אל תחפשו את הפקק האדום, זה אני שמתי. המוצר הזה הוא בעצם על בסיס ננו, ולא רק שהוא מחזיק חודשים, הוא גם ממש מגן על הפלסטיק ומחדיר בו את הלחות שהפלסטיק צריך, וממש מחזיר לו את הצבע. אם הוא היה פרפר, אז פתאום הוא נהיה שחור. אישית, אני מעדיפה את זה לפלסטיקה החיצונית ולגומיות. בייחוד הגומייה הזאת שנמצאת מסביב לשמשה, הרבה פעמים היא מתחילה להתפורר בגלל שלא מטפלים בה כמו שצריך ולא נותנים לה לא שומרים על הגמישות שהיא צריכה כדי לשמור על האיתום, ואז מה שקורה זה שמתחיל משם איזושהי חדירה של מים, ומפה באמת השמיים הם הגבול לנזק שיכול לקרות. בכל הנוגע לניקוי חלונות, חשוב להבין איזה חלון אנחנו מנקים. החלונות של הקרוון, ותעצרו רגע, עשויים פלסטיק, ולכן צריך להתנהג אליהם בהתאם. אי אפשר להשתמש בהם בחומרים מייבשים כמו שאנחנו עושים בזכוכית, ואי אפשר לנקות אותם עם סקוץ' כמו שאנחנו עושים עם זכוכית. לכן אנחנו נשתמש במגבת עדינה, ואת החומר הזה שהשתמשנו בו לפלסטיקים עד עכשיו. אני יודעת שאולי אתם דואגים שזה יצא לא שקוף מספיק,
לכן אנחנו רוצים גם לעבור על זה עם עתלית יבשה, ואז זה בסדר גמור. ואם מדובר בחלונות הזכוכית שנמצאים ברכב עצמו, אז אני משתמשת במוצר הזה, שהוא בעצם אלכוהול לניקוי חלונות גם של נסיול. הוא בא עם עתלית מיוחדת שלא משאירה סיבים. בעצם מה שיפה במוצר הזה, זה שהוא לא משאיר אחריו עקבות, הוא מתעדל לחלוטין, ומשאיר לכם חלון מצוחצח ברמת המצוחצח. בכל הנוגע לניקיון הגלגלים, ובאמת כל לכלוך שהוא קצת עיקש מדי, המוצר הזה הוא אהבת חיי. פשוט הוא מוריד הכל. יש לו קצף שאיכשהו מפריד את הלכלוך ומנקה ומבלי לייבש את הלחות. עכשיו על זה, למי שקרצייה כמוני, יכול לשים את הטייר שיין כדי לתת לגלגלים מראה רטוב. זה לא הכרחי, בכלל לא, רק למי שאוהב להשוויץ. למרחיקי הלכת כמוני, אני כל שנתיים בערך עושה לו ציפוי ננו על כל האף של הרכב. אישית אני מעדיפה לעשות רק עם המוצרים של נסיול. ציפוי ננו בעצם נותן לרכב את המעטפת שהוא זקוק לה כדי להתמודד עם פגעי מזג האוויר, מאחר והווקס בגשם הראשון הוא די יורד. זה נותן לנו ציפוי ושקט, לפחות לשנתיים. טוב, עד כאן הסרטון של כל הסודות של איך לעשות את זה נכון. אני ממש מקווה שמשהו מזה חידש לכם ושעזרתי.